אז רק ככה חזרה קצרה, אנחנו בעצם בשיעור הקודם דיברנו על סוגי חיבורים. אמרנו שכאשר אנחנו מחברים מעגל חשמלי, אפשר לחבר את הרכיבים אחד אחרי השני, ולזה אנחנו קוראים חיבור בטור, או מעגל טורי, כמו שאתם רואים בדוגמה, נורות חברות אחת אחרי השנייה, ואפשר לחבר אותם במקביל, שזה בעצם יוצר מצב שיש לי את המעגל הראשי, וממנו יש לי כל הזמן התפצלויות לעוד ועוד מעגלים. ואמרנו שיש ככה כל מיני תכונות לכל אחד מהדברים האלה, היה לכם גם את המשימה, שאתם בעצם הייתם צריכים לבנות מעגלים חשמליים, גם כאלה וגם כאלה, ולראות אותם. עכשיו שוב, בנקודות מרכזיות, שיש לנו מעגל בטור, אז בעצם הזרם הוא שווה בכל הנקודות. כל הנקודות, כל האלקטרונים זזים ביחד, ולכן הזרם לא עולה או יורד או משתנה. הרבה פעמים תלמידים חושבים, שזרם לפני הנורה יותר גדול מהזרם אחרי הנורה. וזה לא נכון, כי חשמל לא יכול להיווצר מצב שיש כאילו עודף אלקטרונים או פקק או משהו כזה. חשמל תמיד זורם באותו קצב במעגל מסוים, אבל ככל שאני מוסיף עוד ועוד רכיבים, אני מגדיל את ההתנגדות. ושאני מגדיל את ההתנגדות, אני מקטין את הזרם. לכן גם במעבדה וגם במשימה שלכם, ראיתם שאתם מוסיפים רכיבים, אז הזרם לאט לאט יורד. והדבר המרכזי הבעייתי בחיבור בטור, שאם אחד הנורות נשרפת או מתנתקת, אז המעגל הופך למעגל פתוח ואין לנו זרם. לכן מעגל טורי נחשב מעגל לא יעיל, לא טוב. לעומת זאת, מעגל במקביל יש לנו התפצלות, ולכן העוצמת זרם יכולה להתפצל, היא לא מוגבלת על ידי הרכיבים. בעצם ככל שאני מוסיף עוד ועוד רכיבים, אני מגדיל את הזרם, וגם כיוון שכל אחד הם בנוי בצורה עצמאית, אז אין עם זה שום בעיה. אם לצורך העניין, אני נניח, בוא ניקח פה עוד פלוש, אם אני עכשיו, אתם רואים פה את מעגל למטה, יש לי פה מעגל חשמלי שכרגע שלושת הרכיבים מחוברים. אם לצורך העניין עכשיו אני חותך את החוט הזה כאן, אוקיי? אז עכשיו לא יהיה לי זרם חשמלי למעברר. אבל אם אתם מסתכלים על הנורה, לנורה אין בעיה. כלומר, הזרם חשמלי יכול לצאת ככה, לזוז, לעבור דרך הנורה ולחזור. ולכן הנורה תמשיך לפעול. כנ"ל גם אם אני עכשיו מסתכל על הרדיו. שוב, יש לי זרם חשמלי שיוצא מהסוללה, עובר דרך הרדיו ומשלים מעגל. ולכן אין שום בעיה שהדברים יתנתקו אחד מהשני, ובפועל ככה בעצם רוב החיבורים עובדים. רוב החיבורים, בעיקר חיבורים בבית של רשת חשמלית, עובדים בצורה של חיבור מקביל, כדי באמת למנוע את הבעיה הזאת. בואו תנסו לחשוב על לפחות חיסרון אחד שיכול להיות לנושא של חיבור במקביל. כלומר, מה קורה אם עכשיו אני מוסיף עוד ועוד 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 רכיבים, עוד ועוד מעגלים חשמליים, מה לפי דעתכם יכול לקרות בחיבור כזה? בואו תחשבו רגע על השאלה הזאת, אתם יכולים לכתוב עוד התשובה בצ'אט, להרים יד ולנסות לנו דרך המיקרופון. אוקיי. יותר קשה לקבות החול. לא בהכרח. שימי לב, יש לי נגיד את המעגל הזה, את רואה שפה יש לי מפסק על המעגל הראשי? אם אני לוחץ עליו, הפסקתי את כל המעגלים. אני יכול לשים מהפסק על כל אחד מהם ולשלוט. חשוב לי גם שיכול להיות שיש יותר מדי חוטי חשמל. זה נכון, זה יותר מורכב, אבל בסדר, חשמלאי רציני יודע איך לעשות את זה. מה, איזה עוד בעיה או חיסרון או יכול לקרות במעגל כזה? אני מדבר כרגע על המעגל הספציפי הזה, לא הרשת החשמלית בבית שלנו. יש מישהו שרעיון? אף אחד או שעוד לא התעוררתם? אוקיי, בואו ניתן לכם רמז. אני בעצם מגדיל את עוצמת הזרם. אם אני עכשיו הזרם במעגל יהיה מאוד מאוד גדול, מה יכול לקרות? יכול
אוקיי, זה באמת העניין של הסוללה. אז קודם כל, אם אני מדבר מסמך פה על סוללה, אז הסוללה תיגמר, באופן בעצם כללי, ככל שהזרם הוא חזק יותר, אז הסוללה תחזיק פחות מעמד. אם אני מדבר על באמת רשת חיבור ביתית, אז אם עוצמת הזרם תהיה חזקה מדי, אז יכול לגרום בעצם לחימום של החוטים, ובסופו דבר גם לשריפה. ואנחנו מדבר היום על איזה מצבים ומתי הדבר הזה קורה. אז זה ככה קצת חזרה על סוגי חיבורים, וכמו שאמרתי, אנחנו בכיתה שלי ממש נרחיב, ונדע גם איך עושים את כל החישובים בתוך זה, אבל כן, היה חשוב לי שיהיה לכם רק. עכשיו, מושג נוסף שאני רוצה שנדבר עליו, זה נושא של אספק. כשאנחנו משתמשים במכשירים חשמליים, לכל מכשיר חשמלי, יש כמות אנרגיה שהוא משתמש או שהוא צורך בה בכל שנייה, ואנחנו מגדירים את זה בתור יחידה של אספק. הראל, יש לך שאלה? כן. כן. שמתאילים בעצם בבטריה, כי יש בטריות ניטלון. שומעים אותך נורא חלש, הראל. כשמתאילים בטריה, איך בעצם סוגרים ככה מעגל חשמלי? כשמתאילים בטריה, מה? איך סוגרים ככה מעגל חשמלי? המכשיר שמתאים בטריה הוא בעצם מעגל חשמלי בעצמו. מה שקורה שם זה תהליך הפוך. אתה בעצם מחבר, המטען שלך הוא עצמו צריך להתחבר למעגל חשמלי, הוא מעביר זרם לסוללה וזה גורם לה להתען מחדש. עכשיו, איך הסוללה... כמו בטלפון. איך הסוללה להתענת מחדש? זה הסבר יותר יותר מורכב, כי בעצם התהליך שפועל הוא תהליך כימי. תהליך של אלקטרוני, ויש שם קצת יותר כימיה. זה העברת אנרגיה, לא? מה? זה העברת אנרגיה מהחשמל לבטריה, לא? כן, אבל אני אומר, מה שקורה בפועל, בעצם בסוללה עצמה, יש אנרגיה, זה אנרגיה כימית. יש שם איזשהו תהליך כימי שיותר אנרגיה חשמלית. כשאתה מתאים סוללה, אתה בעצם לוקח אנרגיה חשמלית מהשקע, והופך אותה לאנרגיה כימית בתוך הסוללה. יכול להיות סוללת ליטיום, יש כל מיני סוגי סוללות, באמת, האם הסוג הנפוץ ביותר של הסוללות הם ליטיום, זה אחד החומרים התכף שהיא מאוד מאוד רלוונטית. אוקיי, אז אנחנו מדברים על אספק, עכשיו, כשאנחנו רוצים גם למדוד אספק, אז בעצם מודדים אותו ביחידות שנקראות יחידות וואט, בסימן W, וזה אולי יצא לכם פעם להסתכל ולשמוע על המושג הזה, הרבה פעמים יש מכשירים חשמליים שמדברים אליהם, מדברים על האספק שלהם באיזשהו מספר של וואט. אז גם שמתי לכם פה איזושהי טבלה, תחילו לראות על כל מכשיר חשמלי, מה האספק שלו. נניח נורת ליבון, האספק שלה זה 150 וואט. טלוויזיה, 70 וואט. כלומר, נורות הישנות, נורות לאט, הן בעצם צורכות פי 2, יותר מפי 2 אנרגיה מאשר טלוויזיה. טלוויזיה לא צורכת הרבה חשמל, עד כמה שזה מוזר. אתם רואים שגופי חימום, תנור חימום, קומקום חשמלי, דוד חימום, הם כבר מגיעים לרמה של אלפי וואט, כן, קומקום חשמלי, מכשיר שמשתמש בהרבה מאוד אנרגיה, 2000 וואט, זה יחסית הרבה, ומכשירים עוד יותר גדולים, מכונת גניסה, מייבש גניסה, אתם רואים, זה כבר 4000 וואט, 4400 וואט, כלומר, המכשירים האלה בעצם צורכים הרבה מאוד חשמל. זה כמה חשמל שהם צורכים כל שנייה, ובפועל בעצם זה אומר שהמכשירים האלה, הם צורכים יותר אנרגיה, אנרגיה חשמלית, שזה הדבר הרלוונטי. אז גם וואט זה איזשהו מושג שחשוב שנכיר, כי שוב, הרבה מכשירים חשמליים בעצם אומרים לנו את האספק שלהם. אפשר לדעת, לצורך העניין, הרבה פעמים נניח תנור חימום או רדיאטור, אז אחד הדרכים שאנחנו יכולים לבוא לדעת, אם הם, כמה הם מחממים או לא, זה לפי האספק שלהם. ככל שהאספק שלהם גדול יותר, זה אומר שהם יכולים לייצר יותר חום, הם משתמשים ביותר אנרגיה. איפה הדבר הזה רלוונטי? גם לחשבון חשמל. בעצם חשבון חשמל, למי שפעם יצא לראות, או בפעם הבאה שיגיע חשבון חשמל לבית שלכם, אתם תראו שבעצם כמות החשמל שמודדים אותה, זה יחידה שהיא נקראת קוטש. קוטש זה קילו-ואט שעה. כלומר, קילו-ואט זה 1000 ואט בשעה. זאת אומרת שאם יש לי איזשהו מכשיר שצורך 1000 ואט, שזה קילו אחד, במשך שעה שלמה, אז הוא בעצם משתמש באחד קוטש, שזה כמות האנרגיה שהוא משתמש, סדר גודל משהו כמו אחד קוטש עולה משהו כמו חצי שקל. אז זה ככה מבחינת של איך אנחנו מודדים חשמל, שוב, זה כמויות מאוד מאוד גדולות, בדרך כלל בית רגיל מדבר על כמה מאות קוטשים בחודש,
אז הפעם הבאה שאתם מקבלים חשבון חשמל, תסתכלו ככה ותראו באמת שהמספרים עצמם הם בפוטשים, ואמרתי, זה משהו כמו חצי שקל. שנייה, אני שואלת שאלה, זה לא טוב אם הספק הוא גבוה, שזה טוב. זה מאוד מאוד תלוי במכשיר החשמלי, וזה עוד יותר תלוי בעוד מושג שאנחנו לא ניכנס אליו כרגע, והוא נקרא נצילות. נצילות בעצם אומר לי, מתוך האנרגיה החשמלית שאתה משתמש, כמה יותר אתה באמת הופך לאנרגיה רלוונטית. כלומר, אם אני עכשיו לוקח 1000 וואט חשמל, אבל בפועל משתמש רק ב-100 וואט מזה, אז הנצילות היא נצילות מאוד מאוד נמוכה. אם אני משתמש ב-900 וואט, אז הנצילות היא מאוד מאוד גבוהה. וזה אנחנו ראינו בחלק של הנורות. ראינו שבעצם נורות הופכות אנרגיה, גם לאנרגיית אור וגם לאנרגיית חום. אז פה רלוונטי לא רק מההספק שלהם, אלא באמת עד כמה החשמל שהן לוקחות הופך לאנרגיית אור ולא לאנרגיית חום. כן, הרי, שאלה נוספת? אראל? למה שמתינים מכשירים, יש הספק מסוים שאפשר לשים, כי נגיד אי אפשר לעלות על מעל 45 וואט או 25 וואט. שוב, מה בפועל יקרה, ננסה לחשוב, מה יקרה אם הזרם החשמלי יהיה הספק גבוה, זה אומר שהזרם חזק יותר. מה יקרה אם יהיה זרם חשמלי חזק מאוד? אפשר לקבל חשמל. בעצם המכשיר יכול להישרף. אנחנו עוד רגע באמת נדבר על בטיחות בחשמל, ונבין שאחד הסכנות המרכזיות זה זרם חזק מדי. זרם חזק מדי פשוט יכול לגרום למכשירים להישרף, ולכן לכל מכשיר יש מגבלת זרם. יש איזשהו זרם מקסימלי שבעזרתו הוא עובד, שאנחנו לא רוצים לעבור עליו. כמו שהיה עם מנות 7 שהתפוצץ. עם מה? היה טלפון שהתפוצץ. כן. כן, אני לא בטוח אם זה לגבי זה, אבל באמת, אחת הסיבות, מכשירים חשמליים בדרך כלל שיש בעיות, אז בגלל זרם חזק, או תכף נבין, גם עניין של קצר ונבין מה הוא אומר. אוקיי? אז בואו באמת נדבר על אנרגיה חשמלית ועל בטיחות בחשמל. עכשיו, אנחנו אמרנו, שנייה רגע, ים שואל, יש גם, כן, ג'יגה וואט, זה בעצם זה 1000 וואט, זה ברמה של אם אתה עכשיו מדבר על ייצור חשמל, כן, תחנת חשמל, היא, הכמות אנרגיה שהיא מספקת היא אדירה, כן, זה באמת יספר אפילו לא, סליחה, מגה זה מיליון, ג'יגה זה מיליארד, נכון? ג'יגה וואט זה כמויות היסטריות. שתחנות חשמל מייצרות מגה וואטים, לא ג'יגה וואטים. אולי תחנת כוח גרעינית יודעת להגיע לזה. בכל מקרה, אנרגיה חשמלית שאנחנו עושים המרה שלה, היא חלק ממנו הופכת לחום. יש פה בזבוז, זה קצת כמו חיכוך, זה לא בדיוק חיכוך, אבל חלק מזה הופך לחום. ושוב, הבעיה הכי גדולה זה מה קורה אם יותר ממנה, יותר מדי הופך לחום. אנחנו מדבר על שתי בעיות מרכזיות, קצר חשמלי, נבין מה זה אומר קצר חשמלי ולמה זה מסוכן, ועומס יתר. ושתי הבעיות האלה בעצם זה בעיות שיכולות לגרום לפגיעה במכשירים, סכנה, ברמות מאוד מאוד קצרות, אפילו לשריפה וערס של מכשירים כאלה בעצם. אוקיי, אז בואו נתחיל מקצר חשמלי. מי מכיר את המונח הזה ורוצה אולי לנסות להסביר מה זה אומר? שוב, אפשר בצ'אט, אפשר להרים יד במיקרופון, אבל בואו ניתן לכולם רגע דקה, תנסו לחשוב, מה זה אומר קצר, שמכשיר, אנחנו אומרים שמכשיר יש קצר חשמלי, מה זה אומר? אוקיי, מישהו רוצה לענות? אוקיי, עוצמת החשמל גדולה מדי, נכון. אבל איך זה נגרם? מישהו יודע מה גורם לקצר? אוקיי, טוב. אז הגדרה של קצר
אני רואה לכם אותו פה, תעתיק אותו של המחברת בהמשך של הנושא הקודם, קצר חשמלי הוא מצב שבו שני חוטים חשמליים נוגעים זה בזה. זה אומר שבעצם יש לנו זרם חשמלי בין החוטים עצמם, שלא עובר דרך המכשיר. אני תכף אראה לכם גם דוגמה לזה. הראל, יש לך שאלה? אבל לא הבנתי מה זה קשור לקצר, כאילו... מה זה קשור לקצר? כן, איך זה... סבבה שאתה קוראים לזה היום חשב לי בין החוטים, אבל לא הבנתי איך זה קוראים לזה... בואו נראה לזה דוגמה. בואו אני שוב מעביר אתכם למעבדת חשמל, אוקיי? אז ככה, אני בונה איזשהו מעגל חשמלי, ואני, אם אני אתחיל עם סוללה יחסית אחת, מחבר את זה, עכשיו אנחנו רואים שהזרם הוא 200 מיליאמפר, אוקיי? זרם יחסית חלש, נכון? עכשיו, שימו לב מה בעצם קורה אם אני, אתם יודעים, אני אעשה את זה אחרת. נעשה את זה ככה. אוקיי. עכשיו אתם רואים שיש לי פה את המעגל החשמלי, ובעצם הוא זורם בכיוון הזה. מה שעכשיו אני אעשה, אם אני עכשיו אחבר בין שתי הנקודות האלה, אז הזרם החשמלי יעדיף לעבור כאן, מאשר לעבור דרך הנורה. פשוט כי יש לו פחות התנגדות. שימו לב מה יקרה לעוצמת הזרם. כרגע זה 200 מיליאמפר, ברגע שאני מוסיף פה קבל, זה קפץ ל-48 אמפר. כן? 48 אמפר זה זרם מאוד מאוד גדול. אם אני עושה זרם כזה בבית, עכשיו החוטים פשוט היו נשרפים. זה אומר שכמות אדירה של חשמל עוברת, היא עוברת, גם חלק מאוד מאוד קטן ממנו הופך לחום, זה אומר שכמויות אדירות, כן? 48 אמפר זה כמויות זרם מטורפות. אז זה בעצם מצב של קצר. כלומר, אם הזרם החשמלי לא עובר דרך איזשהו רכיב חשמלי, זה בעצם יכול לגרום לקצר. תנסו להיזכר שהתחלנו את המעבדה הראשונה בחשמל, אמרתי לכם שמותר לכם לעשות הכל, הדבר היחידי שאמרתי שאסור לעשות, זה לחבר את הסוללה בעזרת חוט לעצמה. כי זה בעצם מצב של קצר, שאני מחבר את הסוללה לעצמה, רק עם חוט חשמלי, בלי התנגדות, בלי שום דבר, אז זה פשוט זרם מאוד מאוד חזק. עכשיו, בסוללות זה לא יגרום לשריפה, זה פשוט יגרום לזה שהסוללה תיגמר. אם אני אעשה את זה בבית, בבית שיש לי מתח חשמלי מאוד מאוד גבוה, אז מה שיקרה, באמת, יהיה לי חימום מאוד מאוד גדול, ובסופו של דבר זה גם יכול לגרום לשריפה. אז קצר חשמלי גורם לחימום של החוטים, ובסופו של דבר זה גם מה שיכול לגרום לתהליך של שריפה. אז תרשמו גם את ההגדרה הזאת, בבקשה. רואי. כן. לא ממש הבנתי מה, כאילו, לא הבנתי ממש מה זה עדיין קצר חשמלי. אז שנייה, אני רק רוצה לעשות פה עוד ביצה קטנה. אז שוב, אני חוזר למעבדה. יש לי פה זרם חשמלי, אוקיי? כשהזרם החשמלי עובר דרך הנורה, אני מקבל זרם שהוא יחסית נמוך, אוקיי? 200 מיליאמפר זה זרם שהוא יחסית נורמלי. אם אני עכשיו לוקח, ולצורך העניין, מעביר פה חוט, אז עכשיו הזרם חשמלי יעדיף לא לעבור דרך הנורה, יעדיף לעבור דרך האזור הזה, ולכן אני אקבל זרם חשמלי שהוא מאוד מאוד חזק. עכשיו, מה זה אומר בפועל? זה אומר בפועל שאנחנו, המכשירים החשמליים שלנו בבית, הם בנויים ככה שהחוטים תמיד מובילים חשמל לאיזשהו רכיב מסוים, כן? למפה, למיקרופון, לרמקול, גוף חימום לא משנה מה. אם המכשירים מתקלקלים, אם יש בהם פגיעה, אם משהו בבידוד נהרס,
זה יכול לגרום למצב שעכשיו החוטים מתחברים אחד לשני, בעצם המצב הזה. מצב כזה, זה מצב של קצר. זה אומר שעכשיו החוטי חשמל, הזרם החשמלי עובר רק דרך החוטים, אמרנו שלחוטים יש התנגדות מאוד מאוד נמוכה, אם יש התנגדות נמוכה, זה אומר שהיא תהיה עוצמה מאוד מאוד חזקה, ואז זה אומר שיש לנו בינינו בעצם עוצמת זרם חזקה. עוצמת זרם חזקה זה אומר שהמון חשמל זורם. שהרבה חשמל זורם, גם אם חלק מאוד מאוד קטן ממנו הופך לחום, זה אומר שעכשיו נוצרת אנרגיית חום מאוד מאוד גבוהה. שבסופו של דבר יש לנו, לחוטי חשמל יש בידוד. הבידוד הוא עשוי מפלסטיק. אם עכשיו פלסטיק מתחמם, ומתחמם יותר מדי יותר מדי, הוא יכול פשוט לעבור התחה, להפוך לנוזל, ואז הבעיה נהיית עוד, עוד ועוד יותר חמורה. אז זה בעצם מצב של קצר. זה מצב שבו החוטים התחברו אחד לשני, הזרם חזק מדי, ולכן יש פה עניין של התחממות יתר. יותר ברור עכשיו, נועה? כן. אוקיי, אריאל שאלה? תמיד יהיה בקצר אש? כאילו, תמיד ייצור אש? לא, אמרתי, זה תלוי איפה. אם אני יכול לעשות קצר גם עם סוללה של 1.5 וולט. אם אני עושה קצר עם סוללה של 1.5 וולט, זה לא יהיה שריפה, זה פשוט יגמור את הסוללה. אם אני אעשה קצר במכשירים בבית, אז זה יכול לגרום לתהליך של שריפה, אבל אתה תכף נראה איך אפשר גם לפתור את זה. כן, אבל אני לא הבנתי איך אפשר לגרום לזה בבית, כאילו, איך אפשר בכוונה לחבר שתי חוטים, אני רואה. איך אפשר לגרום לזה בבית? כן. אם עכשיו המכשיר, אם יש עכשיו מכשיר שבו חוטי חשמל, הם פשוט מתחברים אחד לשני, במקום לעבור דרך המכשיר. שוב, המכשירים החשמליים בנויים בצורה כזאת שהם לא מחוברים, אבל אם עכשיו יש איזשהו חוט חשוף או משהו כזה, זה יכול לגרום לזה. נניח חוטים... עכשיו מים, אנחנו יודעים שמים גם מוליכים חשמל. אז אם עכשיו המכשיר הוא רטוב, במקום שהחשמל יעבור דרך כל החוטים, הוא יכול לעבור דרך המים, ואז גם זה יכול ליצור מצב של קצר. אז גם הרבה פעמים אומרים לא להתעסק עם חשמל שאתה רטוב, כי בעצם זה יכול לגרום לזרם חשמלי מאוד מאוד חזק. אם יש לי קצר בשקע, השקע בהכרח יהרס? עוד פעם? אם יש לי שקר ב... אם יש לי קצר בשקע, השקע בהכרח יהרס? קצר לא יכול להיות בשקע, קצר צריך להיות במעגל חשמלי, שקע הוא עדיין... אם אתה יוצר מעגל חשמלי סגור עם השקע, אז כן, השקע יכול להישרף. אז מה זה שמקבלים מכת חשמל כזו קטנה, שנגיד... זה מצ... אם אתה... אם אתה... אם אתה עכשיו מקבל זרם חשמלי, אם אתה עכשיו מתחבר ישירות לשקע ומקבל זרם חשמלי, בשקע יש זרם מאוד מאוד גדול, זה בעצם מכת חשמל. מה גוף האדם לא מוליך חשמל? כאילו, גוף האדם מוליך חשמל? גוף האדם, כן. כן. מה הם מוליכים חשמל? הוא מוכח זה מים. אתה מוליך חשמל? כן. אוקיי. אוקיי. רואי? כן. אם אני מחבה ומדליקה את האור כאילו בלי להפסיק, אז המנורה נשרפת? כאילו זה לא... זה קצר? זה תלוי איזה נורה, אבל עקרונית זה לא... זה לא משהו שיכול לגרום למצב של קצר. נורות, נורות נגיד פלורסנטיות, יש להם איזשהו מנגנון מסוים שבהתחלה גורם להם להידלק. ואז יכול להיות שאם מדליקים ומחבים יותר מדי פעמים, זה פוגע במנגנון הזה. אבל זה אומר שהנורה כאילו הנורה נשרפת, אבל זה לא קצר. בדרך כלל שנורה נשרפת, זה אומר שאחד המנגנונים בה, זה דווקא הפוך. זה אומר שכאילו משהו התנתק שם, ועכשיו המעגל הוא מעגל פתוח ואין זרם חשמלי. זה לפחות מה שאני מכיר מנורות, למרות שלפי ידעתי גם היום הנורות הפלורסנטיות, לא, ליצור מצב של קצר אין מצב. מה שיכול לגרם, שאחד הרכיבים נהרס, ואז המעגל הופך למעגל פתוח. במקום מעגל סגור. אוקיי. אוקיי, אז נדבר על הבעיה השנייה, שזה עומס יתר. עכשיו, אנחנו אמרנו שמכשירים צורכים לפי אנרגיה באספקט מסוים, ואם אנחנו עכשיו מפעילים יותר ויותר מדי מכשירים, זה יכול לגרום לעומס. וגם כאן, עומס גדול, זה אומר שיש לי זרם מאוד מאוד חזק, וגם הזרם הוא מאוד מאוד חזק, אז זה יכול לגרום לחימום של החוטים, בסופו דבר יכול להוביל לקצר או לשריפה. כלומר, גם בבית שלכם יש איזושהי מגבלה מסוימת של, של זרם. אם הבית שלכם מגיע לזרם חזק מדי, אז זה יכול לגרום לאיזשהם בעיות. זה יכול לגרום באמת לשריפה,
גם של החוטי חשמל, גם של הרכבים החשמליים, וזה דווקא בעיה שהיא יותר נפוצה, מצד שני גם יש לה פתרון. אם אתם עכשיו, אני לא יודע אם יצא לכם, היום בבתים חדשים זה פחות רלוונטי, אבל אם אני עכשיו, אולי בבתים של סבא וסבתא יצא לכם פעם לראות את זה או משהו כזה, אני מדליק יותר מדי מכשירים חשמליים בבת אחת, אז מה קורה בעצם? הכל מפסיק לעבוד? למה הכל מפסיק לעבוד? כי העוצמה חזקה מדי. כן, אבל מה גורם לזה להפסיק לעבוד? נכון, אבל אמרתי, עומס יתר יכול לגרום לקצר, יכול לגרום לשריפה. בסופו של דבר זה לא קורה, מה קורה? מה גורם לכל המכשירים להיחברות? שנגמר להם הסוללה. לא, אז הם מחוברים לקיר, בקיר אין מגבלה של סוללה. עומס יתר. אמרתי, עומס יתר, אבל למה עומס יתר הזה גורם? באתם לנו את המושג שהאבקה קופץ? שמעתם פעם את זה? הפקק קפץ? כן, כן. מה זה אומר הפקק קפץ? לא מכירים. אוקיי. אז באמת, יש שני אמצעי בטיחות, שהם שניהם, בלשון הפשוטה הם נקראים פקק, אנחנו נדבר עליהם בעצם על מה שהם יודעים לעשות, ואיך הם יודעים לעצור את הזרם. אז הסוג הראשון של מפסק, הוא נקרא מפסק אוטומטי. מפסק אוטומטי בעצם זה הפקק, שאם הוא מזהה עוצמת זרם גבוהה מדי, הוא קופץ והוא עוצר את הזרם בבית. בעון חשמל, אם יש לכם בבית, אז יש לכם גם מפסק ראשי, שהוא בעצם לכל הבית, ויש גם מפסק בדרך כלל כמעט לכל חדר. טוב, בכל חדר יש איזשהו מפסק ספציפי, שאם הזרם שם הוא זרם חזק מדי, אז הפקק קופץ, ואז צריך לבוא בדרך כלל להרים אותו, ומבינים שמדליקים יותר מדי מכשירים. אז זה מפסק אוטומטי שהוא בעצם בודק את עצמת זרם. מפסק נוסף הוא נקרא מפסק פחת. מפסק פחת הוא מפסק שהוא בעצם מזהה זרימה שהיא חזקה מדי, או אם יש פתאום קפיצה מאוד מאוד חזקה בזרם החשמלי. קפיצה מאוד מאוד גבוהה בזרם החשמלי יכול לבוא ולתאר לי או מצב של קצר או מצב של התחשמלות. ואז במצב כזה המפסק קופץ. זה שוב, אתם רואים מצד שמאל, אם אתם תסתכלו בארון חשמל בבית, אתם תראו שיש מפסק כזה, שיש בעליו כפתור. ואם לוחצים על הכפתור הזה, אז הוא מחווה את כל החשמל בבית. ככה בעצם בודקים שהמפסק פחת עובד או לא. אז אתם הולכים לבדוק את זה, רק תגידו להורים שלכם מקודם, שאתם הולכים עכשיו להוריד את החשמל בכל הבית. אז בעצם יש לנו שני מפסקים, שזה ארון חשמל. ארון חשמל, שם בעצם עובר כל החשמל בבית, ושוב, אם הוא מרגיש זרם חזק מדי באחד החדרים, אז הוא קופץ. אם הוא מרגיש זרם חזק מדי בכל הבית, אז כל הבית קופץ. כמו שאמרתי, הבתים שלנו היום, יש להם אספקת זרם מאוד מאוד חזקה, ולכן הדבר הזה הוא די נדיר. רואי, אתה יודע אבל שזה קרה לי בבית, כאילו הדלקנו, הפעלנו את התנור חימום וגם פן, ואז זה פשוט... אז אמרתי, אם מדליקים הרבה מאוד מכשירים בבת אחת, זה יכול לקרות. היום בדרך כלל זה יותר קורה אם יש קצר. אם יש איזשהו מכשיר שמקצר, ואני מדליק אותו, זה אומר שעכשיו המכשיר הזה משתמש בהרבה מאוד זרם חשמלי, ואז הפקק קופץ. ולכן, אם מצב כזה קורה, אז בדרך כלל מה שעושים, מחבים את כל המכשירים, ואז מדליקים אותם אחד-אחד, לבדוק מה המכשיר המקולקל. קצר זה לא, זה לא משהו שאפשר לראות, ואמרתי, זה גם לא ישר יוצר שריפה, היום בבית, ברגע שיש קצר, הפקק קופץ. אז אנחנו רוב הפעמים לא נראה מצבים כאלה, אנחנו בעצם נראה שהמכשיר כל הזמן גורם למפסק לקפוץ, וככה אנחנו מזהים שיש לו קצר. אורי, לא הבנתי, אבל מה את אומרת מזה הפרשי זרמים? שנייה, מה את אומרת, שלי? מה את אומרת מזה הפרשי זרמים? לא הבנתי. אמרתי, אם יש, הזרם החשמלי, הוא בעצם מודד אותו, הזרם החשמלי עובר דרך המפסק, ואם הוא פתאום מזהה שיש קפיצה מאוד מאוד גבוהה, הפרש, זה כאילו פתאום בבת אחת הזרם קופץ. אם הוא מזהה את זה, אז הוא עוצר. יש לו איזשהו חיישן כזה. הוא מודד זרם, פתאום הוא רואה קפיצה מאוד מאוד גדולה, אז הוא עוצר. ככה הוא יודע לעשות את זה. אוקיי? טוב.
דבר נוסף, עוד אמצעי בטיחות, הוא נקרא הערקה. יצא לכם פעם לראות חוטים כאלה, שהם חוטים צהוב ירוק כזה, שהרבה פעמים מחברים אותם מחוץ לבית לאדמה, או בשקעים. תמיד השקע, בשקע או בתקע, יש את הפסה, את החלק השלישי, זה בעצם חוט שנקרא הערקה. הוא חוט שמחברים אותו מהמכשיר החשמלי, לרשת החשמלית, ישר לאדמה. ואז מה שקורה, אם יש לנו זרם מאוד מאוד חזק, ועכשיו במקום שהזרם, נניח במצב של התחשמלות, במקום שהזרם יעבור לגוף שלי, הוא יעדיף לעבור לאדמה. הערקה הזאת היא פועלת ברגע שיש זרם מאוד מאוד חזק, וזה בעצם מונע מזה. זאת אומרת, במקרים, במכשירים שהם בדרך כלל מכשירים שצורכים הרבה חשמל, אנחנו נראה שהתקע שלהם הוא עם שלושה חיבורים. ככה בעצם זה אומר, החיבור השלישי התחתון זה החיבור של הערקה. במכשירים שמכשירים עם עוצמת זרם יחסית חלשה, זה לא יהיה כי זה פחות קריטי. אז תראו את זה בעיקר, כמו שאמרתי, מכונת גביסה, מייבש, תנור, מיקרוגל, דברים כאלה. טלוויזיה נניח לא, כי ראיתם, טלוויזיה יש זרם מאוד מאוד חלש. הסיכוי שנתחשמל מטלוויזיה הוא אפסי, וגם אם כן, זה לא יהיה סכנת התחשמלות יותר מדי חזקה. לעומת מכונת גביסה, ששם הסכנה היא הרבה יותר משמעותית. אז זה עוד איזשהו כלי שעוזר לנו לשמור על בטיחות בתוך הבית שלנו. אוקיי? שאלות לגבי זה? טוב, אז יש עוד דבר אחד שאני רוצה לדבר עליו, וזה אלקטרומגנט. אלקטרומגנט, בעצם אנחנו נזכרים את זה במגנטים שיש להם כוחות נשיכה ודחייה. ואם אנחנו לוקחים איזשהו חוט ומזרימים דרכו זרם חשמלי, בעצם נוצר לנו מגנט, תהליך של מגנט מלאכותי, ולכן אנחנו קוראים לו אלקטרומגנט. כן, אלקטרומגנט, כלומר מגנט שהוא בעזרת אלקטריסיטי, בעזרת חשמל. וגם הוא יכול לבוא וליצור תהליכים כמו של מגנט, כלומר משיכה ודחייה. מה שיפה באלקטרומגנט, שאני יכול לבוא ולשלוט בזה לפי הכיוון זרם. כלומר, אם אני יכול ליצור זרם ואז להפוך אותו, אז אני בעצם ממש משנה את התהליך עצמו של האלקטרומגנט, בין משיכה לבין דחייה. ודבר נוסף שהוא עוד יותר יתרון לאלקטרומגנט, עוצמת הזרם תלויה, גורמת למגנט להיות יותר חזק. כלומר, אני בעצם יכול לשלוט בחוזק של המגנט על ידי עוצמת הזרם. ככל שאני מזרים יותר חשמל, אז המגנט נהיה הרבה יותר חזק, ואז באמת אפשר ליצור מגנטים שהם הרבה יותר חזקים. כן, התדלבלת בשעה, יונתן. מה? ים אמר את זה, לא אני. כן, כן, בסדר, בסדר. זהו, הקדמנו את השעה שלנו, זה קצת אחר. אז נניח, אלקטרומגנט מסוגל להרים משקלים מאוד מאוד כבדים, כל עוד הם מחומר שהוא ממוגנט, כלומר ברזל או פלדה, אז הרבה פעמים משתמשים בזה באמת בתעשיית הרכבים שרוצים לרסק או להעביר דברים. אפשר גם דחייה, אתם רואים, יש פה משטוח שחמט מאוד יפה, שבעצם הוא עשוי מאיזושהי ברזל או פלדה, ולמטה יש מגנט. ואז המגנט הזה הוא פועל על דחייה יחסית חלשה, ולכן הוא יכול לשמור על מרחק לא יותר מדי גדול, וממש צורה של ריחוף. רמקולים גם עובדים בצורה הזאת, כן? רמקולים בעצם יש להם איזשהו מגנט, שהמגנט הזה, לפי הזרם החשמלי, גורם להם לרעוד ולזוז, אז גם רמקולים וגם מיקרופונים עושים את זה, יש אפילו רכבות שיוצרות איזשהו ריחוק מסוים, איזושהי דחייה מסוימת, וגם ככה. אז זה ככה באמת כמה מילים על אלקטרומגנט, שוב, אם היינו יכולים להיות במעבדה, אז הייתי ממש מראה לכם אלקטרומגנטים, יש לנו במעבדה כמה כאלה, שאפשר לחבר אותם לחשמל, לעבוד איתם וקצת לשחק איתם. אז זה לגבי הנושא הזה, שאלות על אלקטרומגנטים? אוקיי, טוב, אז המשימה שלכם להיום, היא בעצם משימה שמסכמת את הנושא של חשמל. אני אשלח לכם דרך הקלאסרום טופס. בטופס יש 10 שאלות. מה שאני רוצה, במקום שאתם תצטרכו לענות על השאלות במחברת, לכתוב, להגיש וכולי וכולי, אתם פשוט נכנסים לטופס, עונים על השאלות שמה. שוב, המשימה היא להיום, אבל מבחינתי אפשר להגיש את העד ביום רביעי בערב.
כלומר יום חמישי בבוקר אני בודק אותה, ואתם עונים על כל השאלות, שוב זה משימה עם ציון, זה ציון שייכנס לתעודה, אז אני מבקש שאתה עושה את זה בצורה מלאה ורצינית, אז, וכמובן אני גם אשלח לכם עכשיו את המצגת, שיהיה לכם ככה להיזכר בדברים שדיברנו עליהם גם בשיעורים הקודמים. אז זה המשימה שלכם להיום, אנחנו שוב נעשה שיעור נוסף ביום חמישי, שוב בשעה 11, ובו נדבר גם על איך מייצרים חשמל. שאלות לגבי המשימה? לא. אוקיי, טוב, חבר'ה, אז אנחנו סיימנו להיום, שיהיה לכם המשך יום נפלא, ולהתראות. ביי. ביי. ביי.